fucking like fucking bitches. Which squad, Michu? Another one. Go for the attacking wave. Oh. אני וסגול הרגנו שתיים כל אחד. Good job. לירן, תביא לי כסף או שתלך לקנות לודאוט סמן לא, אני לא צריך הרבה איפה אתה? אתה למעלה, נו, יא אבל יש לודאוט, אבל אחד הביא, אתה לא רואה? אתה רציני? איפה זה? כמו שזה לודאוט, כפר עליך, חיים שלך אבל לא ראיתי, אבל איך אני מגיע לשם? בסדר, אני לא יודעת כן, זה, יש לו עוד אופט אחר, כן? כן, כן, מה הקשר? אוקיי. אני התקדמתי פשוט.
gas inbound. Safe zone relocated. מגיע עליכם מלמעלה. איפה מנגו? לירן, תבוא אליי, אני איפה שעולים לגג. טוב, אתה. תשמור על המדרגות ועל האחורה שלי, אני מפה יכול לצלוף, יש לי את הדימה. יש פה מישהו על הגג, שנייה, עליתי על הגג. אני עושה עם אותו החבר. עוד מישהו נחת. עוד מישהו יורד בו. איפה? איפה? אז החבר שלנו ירד מאחורה. אנחנו שולטים פה בכל האזור, אה? כן. There's some gun sound. יש לי שתי נשקים לקרוב, קצת איתם בו. חפש פה על הגג. יש מישהו על הגג איתנו. אתה יודע מי, הנה הוא פה עומד. ויש כמה. That one. Gas is closing. Get to the new safe zone. Well, אנחנו מצוינים. טוב, אבל הרבה אנשים. עשיתי קלאסטר שם על האמצע, כל מי שעובר חייב לחטוף. הם יעברו. Gas moving in the safe zone.
בוא לירן. איפה? מאחוריים, מאחוריים. יש! Well done, guys. Well done. GG.